טוב, הבמה שלך. אני אתן לכם קצת פנייה לשבת, סיפור אמיתי, בסדר? חייב לספר או לא חייב לספר? אנחנו נדע בסוף הסיפור, אתה תגיד לי. טוב, אני נוסע לחופשה בדובאי עם חברים. הולך למסעדה של נוסרת, ההוא עם המלח גס. הבא של ההוא. יפה. הולך למסעדה שלו שם, אז הוא היה בשיא שלו, כולם דיברו, סטייק מזהב, עניינים בלגנים. אמרתי, יאללה, נו, מה, ננסה קצת שופוני, עניינים בלגנים, בוא נחווה את החוויה. לדאווין. הולך עם חברים, מזמין סטייק מזהב, חבר שלי המבורגר מזהב, חיים את החלום, עכשיו אני מבחינת לבוש. בפועל, הבנקאית מתקשרת, מה זה החיובים? מדויק. עכשיו, נעלה פקו, בסדר? אני אומר לכם, נעלה פקו, מכנס אלגנטי שחום, כופתרת בלייזר, חתן ביום חתונתו. ככה אני נכנס. בסדר? אני רוצה תמונה אחרי זה. ברור, זה יהיה בעריכה. זה טוב. נכנס, יושב עם חברים בשולחן. מזמינים, כמו שאמרתי, עניינים בלגנים, ממולי, אני רואה מישהו עם הגב אליו, בחורה, ועוד בחורה שאתה יודע, היא בעיניים שלי. מסתכל עליה, מסתכלת עליה ככה כל הערב, אני עם הסטייק, עניינים בלגנים, מבטים. תקשיבו, מבטים מצמוצים, מה אתה לא רוצה, באמת, כל הערב רק מסתכלת, אני מסתכל חיוכים וכאלה, אמרתי, טוב, בוא נרים את הכפפה, בוא נעשה משהו. עכשיו, הבן אדם עם הגב אליי, לא מזהה, לא יודע מי זה, לא מעניין אותי, אני שקוע באישה. שנה. טוב, אישה בונה או אישה הורסת? אנחנו נדבר על זה גם בסוף. בקיצור, מפה לשם, אני קורא למלצרית עם האנגלית הפנומנלית שלי, אני אומר לה, you see this table, I want to eat chaser, what you want? You say, what you want? Yes. הולכת, מביאה להם צ'ייסר, אם אין לי מושג, אחרי זה אני אגיד לך בחשבון כמה יצא. בקיצור, אנחנו מרימים את הצ'ייסר, פתאום מסתובב אליי הגבר, כאילו, אני רואה טרנט אלכסנדר ארנולד. לא מאמין לך. בסדר? עכשיו, אני בדילמה, תקשיב טוב, אני משחק אותה איזה איש עסקים עם בלייזר, מה אני עושה? אני מוריד את הפוזה שלי, מצטלם איתו עכשיו, או שאני ממשיך בפוזה שלי ועושה מבטים ועיניו ומתעלם ממנו. תקשיב, אני אוכל סרטים איזה דקה, שתיים, מה אני עושה? אמרתי, יאללה, לא מעניין אותי השופוני, הפוזה, הורדתי את הבלייזר, נשארתי עם כופתרת, לוקח איתי חבר, אומר לחבר שלי, צלם אותי ואותו, תקשיבו טוב, מצלם אותי ואותו, איך שאנחנו מסיימים להצטלם, אני אומר לו טרנט, כאילו לפני זה, עכשיו גמגמתי, I give a picture, ככה אני עושה לו, הוא עושה לי yes, והוא הרים איתי צ'ייסר לפני. בקיצור, אני מצטלם איתו. גם זה צריך תמונה בעריכה. ברור, הכל יהיה. מסיים איתו את התמונה, הבחורה מסתכלת עליי במבט של שברת לי את הפנים, נגמר הסיפור, ובעקבות זה גם אתם תראו בתמונה אני עם שיער, נפל לי השיער רק מהפרצוף שלך. דוב, זה הסיפור שלנו, תאמת אותי. אמת לאמיתה. תודה רבה.